הזוהר הקדוש, דף היום ישור למתחילים. לומדים היום עמודים י' כ' וכ' א'. היום אנחנו רוצים להראות איזושהי הצגה בזוהר הקדוש, שהשחקנים הם הנשמה, הגוף, דומה, מתת, הקדוש ברוך הוא, וזהו, אלה השחקנים. ואנחנו בתוך המשחק הזה, נמצאים בתוך ההצגה הזאת, ואנחנו רואים פה משחק מאוד יפה. בהצגה מגיעה נשמה שבאה להיפרד מהגוף. ובהצגה הזאת, הנשמה באה ומייצרת ויכוח עם דומה. המלאך דומה, שהוא נקרא עפרון, רוצה את הגוף, הוא אחראי, זה התפקיד שלו. באה נשמה ואומרת, תשמע, יש לי פה משהו לתת לך בתפקיד שלך, שואל אותה, מה הבאת לי היום? אומרת לו, אומרת הנשמה לדומה, הבאתי לך היום משהו נפלא, אבל אתה צריך לשמור עליו היטב. אומר לו דומה, תשמע, אם הבאת לי משהו טוב, אני שם אותו במקום הכי שמור ממש, הוא גם מקום שהוא שמור עמוק וגם נשלף במהירות. דיין, יש לך כושר שליפה נפלא של הרצון הזה, שואל אותו איפה? אומר לו, הנשמה, רגע, אתה אל תגיד לי איפה, אני אגיד לך מה אני רוצה. אני רוצה את המקום שמצד אחד הוא מערה, מצד אחד הוא שדה, ומצד אחד יש בו את האמת. איך מתבטא את האמת? על ידי זה שהוא כפול. שהאמת מצויה בכפילות, דהיינו, גם מצד הפעולה וגם מצד התוצאה. פועל בחוץ והאמת בפנים, לא רק בפנים או רק בחוץ. שילוב של החוץ והפנים ביחד, המקום משותף, זה נקרא מכפלה. אומר לו, אבל זה קבר, זה צריך להיות מערה, מערה זה קטנות, כי אפשר לבוא לידי ביטוי. ואני רוצה שהיא תהיה קרובה לגן עדן. המקום הכי קרוב לגן עדן, במערת המכפלה. תן לי את מערת המכפלה. אומר לו דומה, תשמע, בגלל שאתה, אומר לנשמה דומה, והקדוש ברוך הוא מקשיב מלמעלה ורואה אם הם מתנהגים בסדר. אומר לו, תשמע, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. דהיינו, אתה נשמה גבוהה מאוד, וכבר למדנו שנשמה גבוהה, הגוף שלה מתקבל ונשמר לתחיית המתים. אומר לו, במבחר כברנו, כבור את מתיך. דהיינו, שאתה יכול במקום המובחר ביותר לשים את הגוף, כדי שאחר כך יוכל לקום לתחיית המתים. מה זה במבחר כברנו? בחבורת הצדיקים המובחרים. שואל אותו דומה, תגידי נשמה, לאן את הולכת? היא אומרת, בעזרת השם, יוצאת בת קול מלמעלה, והקדוש ברוך הוא אומר, תבוא נשמה זו של אברהם אבינו לגן עדן. אז הנשמה עולה לגן עדן. איפה זה גן עדן? יש שם למעלה את השכינה הקדושה. מלכות האצילות, ארץ החיים. שמה במקום הזה הרצון מקבל אור חוכמה, ויושבים שמה ומתעסקים בדברים נפלאים, וזיו אורו של הקדוש ברוך הוא מאיר עליהם, והוא אומר, אני הולך להצטרף לעני השלם הזה, לעני האמיתי, לעני הפנימי בתוכי. אותה חוויה שעברתי עם שרה, שהיא נקראת נשמה, הולכת למקום הזה. ומה יהיה עם שרה? היא מחכה לעתיד לבוא. כאשר אפשרי יהיה לעשות את החיבור השלם הזה, אחרי ביאת משיח שתהיה תחיית המתים, והרצון להשפיע יהיה מצד השלמות גם במלכות, שיהיה זיווג שלם בזכר לנקבה בין הקדוש ברוך הוא והבריאה, ותהיה תחיית המתים בגמר תיקון, אז אותה נשמה, אותה הגוף יקום לתחיית המתים. פתאום מופיע עוד אחד, מתת. העפרון הזה שהוא מלאר דומה, למה הוא נקרא עפרון? תכף נדבר מצד מתת. למה הוא נקרא עפרון? עפרון כי הוא כל שוכני אפר, שאפר הוא רצון לקבל, נמצאים אצלו. הוא אומר, תראה, אני נתתי את האפר הזה, שהוא רצון לקבל, שאיתו תעבוד.
והוא יוכל לבטא אותך, הנשמה. ובאמת הרצון הזה ביטא אותך, את הנשמה, בצורה נפלאה. בתחילת המתים, אותו מתת שצריך לעשות חשבון ומניין ולהחזיר את כל הרצונות לקבל ששומשו, כדי לייצר מהם רצון אחד גדול, הוא בא בחלק מהרצונות אומר, רגע, אבל זה לא עשה מעשה כזה צדיקות גדול. בא הנשמה ואומרת, רק רגע, זה היה התלמיד שלי, זה היה חסיד שלי, זה היה יחד איתי, והצדיקים מצילים את כל האחרים. כיצד הם מצילים אותם? הם רואים, הם היו נספחים אליי. ברגע שמישהו נספח על הצדיק, גם הוא ניצל. לא רק הצדיק. וגם הוא קם לתחיית המתים. כך שכאשר נצטרך לקום לתחיית המתים, אותם למדבר צדיקים, הם גורמים לכך שכל, כולם יקום לתחייה. כל מי שהיה לו איזשהו קשר לצדיק. ועם הם אלה שלא היה, כמעט ואין יהודי שאין לו. שעשה ברית מילה, שעשה בר מצווה, לפעמים בא בן אדם עושה לתיקון קטן, ומהתיקון הזה הוא מתקשר, ואנחנו לא יודעים חשבונות של מעלה. מה יקרה עם הנשמות? שואל דומה את הנשמה, יש גם כאלה שאני לוקח, והם צריכים להמשיך לעשות תיקונים. מה קורה עם הנשמות האלה? אומר לו אברהם, אומר לו את לא הנשמה, לצערי הרב, אותם נשמות הולכות לגיהנום. ואחרי שהן עוברות בגיהנום, לדון שמה, ללא חשבון, כיוון שנמצאות בידו, הן לא חוזרות, עד שיכנסו לגיהנום. ודוד המלך היה מתיירא מזה. ממה הוא מתיירא? שאומר לו, לולא השם עזרת לי כמעט שכנה דומה נפשי. כמעט הרצון לקבל ירד, ולא בא והנפש לא עלתה לחזרה לגן עדן. אלא הייתה צריכה לחזור עוד פעם בגלגול, ועוד פעם דומה, היא צריכה לתת רצון לקבל כדי שנעבוד עליו. דומה הוא כמו המחסנאי של הרצון לקבל. לכן הוא נקרא אפרון. התורה בנויה, אומר רבי שלום בר מניומי, מ-200 רצונות, 200 עולמות וכיסופין. אבל רב נחמן בא ואומר לו, לא 200 אלא 400, שואל רבי יוסף, למדנו 200, אומר רב נחמן, 200 על התורה, ו-200 על שמסר עצמו בכל יום, דהיינו על קדושת שמו, הוא מסר את עצמו, אם הוא מסר את עצמו, אז מסירות נפש מאפשרת גם שהרצון לקבל, השלם שנקרא 400, כמו 400 איש הולכים עמו, מוגר יזרחה ברצולם ועבדו ועינו אותם 400 שנה, כל הרצון לקבל הגדול של צמצום א' גם יקום לתחיית המתים, והכל יהיה שלם. כדי להבין יותר טוב למה צריך להיות נתון, לאיזה סוג של הובלה בחיים צריך להיות נתון, אז אומר רבי יהודה, אשרייך ארץ שמלכך בן חורין, על זה הוא פותח ואומר, ושרייך בעת יוכלו. לעומת, אילך ארץ שמלכך נער, מהי אשרייך ארץ? ומה היא אילך או אילך? אלא אם המלך הוא בן חורין, דהיינו בא מצד בינה, שהיא עולם החירות, שזה נקרא מדרגת בינה. ואותו עבד יוצא מעבדות להיות בן חורין, איך מתראה, מה הצורה שמראה שהוא בן חורין? שהוא מקבל את התורה. לכן אחרי 50 יום מקבלים את התורה הקדושה. אחרי 50 יום מיציאת מצרים. דהיינו יוצאים ממצרים, מקבלים אפשרות של נשמה שתתחיל לעבוד את השם. אדם מסכים ללכת במדרגת חסד, אז הוא מקבל תורה. וכל יום שבא הגבורה, הוא מתקן אותה בהבל פיו בספירת העומר, בחסד. ועוד פעם באה הגבורה, ועוד פעם מתקן אותה בחסד. וכך
ב-49 בחינות, עד שמתקבל אותו כלל שנקרא חג השבועות, של כל 49, ואז הוא יכול לקבל תורה. ברגע שמקבל את התורה, הוא מקבל את הקשר בינו לבין הבורא. הוא אומר, אשרייך ארץ שמלכך בן חורין, שהשגת את הקשר לבורא, שהוא בא מהמדרגה של השלמות, של הגר, של הראש, של בינה. ומה אם המלך הוא נער? נער, הכוונה היא שמנועה ממצוות, ועושה רק בחינת את הרצון לקבל, אומר, אוי לך שמלכך נער. נער זה גימטריה שח, כנגד שח ניצוצין. ומי שהולך דרך אותו מלך שיש לו שח ניצוצין, אז הוא נתקל במתת, בארץ התחתונה. ואז מאיפה הוא יונק? מבחינת האורלה. מבחינת הרצון לקבל ובמנת לקבל. והכל נמשך למטה, רק ממלך שהוא נקרא נער, שהוא נקרא מתת. ואם האור שלו נמשך רק ממנו, אז אומר, אוי, ואי לעולם צריך לנהוג כך בהלמנת לקבל, כי הוא בעצם יונק כמעט כלום. לכן יש סדר לנשמה, והסדר של הנשמה צריך להיות כזה, שבזמן היותה בגוף תשתדל להתקשר כמה שיותר לתורה הקדושה, בכך שתגיע לעולם האמת, דומה, דהיינו אפרון, ייתן לה מקום להישמר לעתיד לבוא, והנשמה תלך לגן עדן. לעומת זאת, אם אדם מתנהג כנער, יתנהג רק עם הרצון לקבל, אז הוא ימסר למתת. ומתת זה מקום שבו הוא יהיה חייב ללכת לגיהנום כדי להתקן. ואז יצטרך שוב לקבל גלגול, ולפעמים גם יותר מאשר סתם גלגול, אלא יצטרך לעבור עוד הרבה תיקונים. כל האנשים שמוטרדים, שיש להם תרדה, התרדה באה מכך שלא הולכים בדרכי התורה. מי שהולך בדרכי התורה, כל התרדה שיש לו בגוף, הופך אותה לאיזושהי נקודת אימון. עוד רצון לקבל שמגיע, שאיתו עושה פעולה, כדי שאותה נשמע אותה חוויה שיש לו, ולא משנה אם היא נראית כדבר שלילי מבחוץ או כדבר חיובי, החוויה שהוא עובר במפגש עם אותו מצב, הוא חוויה שיכולה להצטרף לאני האמיתי שלו. לכן צריכים להשתדל שהחוויות שלנו יהיו חוויות חיוביות, אפילו ממצבים שנראים ככאוטים. כמו שראינו את רבי עקיבא, שאפילו אם סורקים את גופו במסרקות של ברזל, הוא אומר שהוא רוצה גם את החוויה הזאת לצרף לנשמה, כי זאת תורה. זאת תורה אמיתית. אומנם התלמידים לא כל כך הבינו, אבל הוא אומר, זאת תורה. וזו שכרה, הוא אומר, כן. אני כל חיי חגיתי שגם את הרצון הזה, גם חוויה כזאת, אני אוכל לצרף לאני האמיתי שלי, ואז יהיה לי אני שלם. לכן אדם צריך לראות את החיים פה בעולם הזה כהזדמנות, לא כתוצאה, כהזדמנות. ולא משנה מה יש לך, כל דבר שלקחת לידך, ראה אותו כחומר גלם, כגולם, כי אם אתה תראה אותו כמטרה, אתה בעצמך הופך להיות גולם. אם אתה רואה אותו כהזדמנות, אתה יכול לחיות אותו בבחינת תורה, ואז ודאי שתהיה גם גופך, גם רצונך, קבור במערת המכפלה, ונשמתך, פנימיותך, תהיה בעזרת השם בגן עדן. עד כאן היום, תודה רבה.